בעזרת השם, מתקרבים בצעדי ענק ליום תשעה באב. ורוצים קצת להרגיש מה חסר. שבוע שעבר דיברנו על זה ביתר סט, והשבוע גם נוסיף עוד כמה נקודות חשובות. אומרים חז"ל, אין תענית ציבור בבבל, אלא תשעה באב בלבד. ככה הגמרא אומרת, והיא משווה את זה ליום כיפור. תענית תשעה באב, היא משווה את זה ליום כיפור, שבתשעה באב נאסרו כל העינויים. כל העינויים כמו שנאסרו ביום כיפור. יש גמרא אחרת שאומרת, על שישה דברים יוצאים שלוחים, בפסח, בתשרי, על המועדות. ואז הגמרא אומרת, אז גם יצאו בתמוז ובאב בגלל התעניות, אלא הגמרא שם חילקה, שיש מלכות, יש גזירת מלכות, צריך לצום. שיש שלום, לא צריך לצום. לא בתשעה באב ולא בי"ז בתמוז. ושאין שלום אבל אין גזירות, רוצים צמים, רוצים לא צמים. כותב הר"ן בשם הרמב"ן שהיום, שמתי שיש גזירה בטוח צמים, אבל מתי שאין גזירה אבל אין שלום, אז אם רוצים צמים, רוצים לא צמים. אומר הרמב"ן, אבל היום כולם קיבלו לצום, ואין אתה יכול להגיד אני לא רוצה לצום. כולם קיבלו אצלם שצמים. אבל לגבי חמישה תעניות יש חילוק, בי"ז בתמוז אין חמישה תעניות, אבל בתשעה באב יש. למה? יש עוד גמרא בתענית, הגמרא אומרת, כל האוכל ושותה בתשעה באב, כאילו אוכל ושותה ביום כיפור. אז אתה רואה שיש עוד פעם דמיון בין תשעה באב ליום כיפור. אוכל, כאילו אוכל ושותה ביום כיפור. הצום תשעה באב, לא הזכירו פה את חמישה עינויים, בגמרא אחרת הזכירו, אבל צום תשעה באב זה צום כמו יום כיפור. הרמב״ם כותב בהלכות תעניות, פרק חמישי הלכה א', כדי לעורר הלבבות ולפתוח דרכי התשובה, וזה יהיה לזיכרון למעשינו הרעים ומעשי אבותינו, שאין כמעשינו עתה, שהיו כמעשינו עתה, עד שגרם עליהם ועלינו אותם צרות. אומר הרמב״ם, שצמים בשביל לפתוח הלבבות, לפתוח את דרכי התשובה, שנאמר, והתוודו את חטאתם, את התוודות אבונם ואת אבון אבותם. זה העניין של הצום. ואם ככה צריך להיות ברמב״ם שכל התעניות הם בשביל זה, לפתוח דרכי התשובה. אז למה דווקא תשעה באב שמו את הדרגש? למה ישבו את תשעה באב דווקא ליום כיפור? צריך להבין, לפי הרמב״ם, כל התעניות, הכל הולך לדרכי התשובה, לפתוח. כל התעניות לפי הרמב״ם יוצא. אז למה משווים דווקא את תשעה באב ליום כיפור? אני מרגיש כמו בצום, אילן. אתם יודעים, הבוכרים, שבעת ימי אבלות השבוע. למה אי אפשר לאכול בשר? אי אפשר לאכול בשר. אצל הבוכרים עוף זה חלבי, אתם יודעים. אי אפשר לאכול בשר. היה לנו נס, היה לנו ביום ראשון, היה לנו ברית. היה שם חמישה סוגי בשר, שתבח שמו לעד. לא הרגשנו שהיה שבת יום לפני, לא הרגשנו. אכלנו ושבענו ושתינו. אומר הילקוט, אמר רבי לוי, בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ, רצה הקדוש ברוך הוא לתת לעם ישראל מועד. תראו איזה חידוש. בכל חודש וחודש בחודשי הקיץ רצה הקדוש ברוך הוא לתת לעם ישראל מועד. אתם יודעים, קיץ זה זמן של השפעות, זמן שחם בחוץ, יש שמש זורחת, זמן של הערות, של השפעות.
בפסח הוא רצה להביא להם, בניסן רצה להביא להם את פסח. וכך עשה. ביער פסח שני. בסיוון חג עצרת, חג מתן תורה. בתמוז אומר רבי לוי, זה היה אמור להיות מועד גדול. בי"ז בתמוז היה אמור להיות מועד גדול. וככה גם באב, וככה גם באלול, וגם בתשרי. איזה מועדים? אומרים חז"ל שהוא מתכוון שבי"ז בתמוז היה אמור להיות ראש השנה. בי"ז בתמוז היה צריך להיות ראש השנה. בתשעה באב היה צריך להיות יום כיפור. באלף אלול היה צריך להיות חג סוכות. ואחרי חג סוכות סופרים 49 יום, ובקף ב' בתשרי היה צריך להיות שמחת תורה. ככה החגים היו צריכים להיות. ככה אומר רבי לוי. בא תשרי, הוא פרה להם הכל. בא יום תשרי, לקח את כל החגים. למה? כי בי"ז בתמוז היה צריך להיות ראש השנה. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. בריאת האדם, אתם יודעים, האדם נברא בשתי יצירות. יצירה לעולם הזה ויצירה לעולם הבא. בשתי יהודים, ויצר השם את האדם. למה האדם נברא בגן עדן? בגלל שהוא היה אמור כבר לחיות פה את חיי העולם הבא. שתי יצירות. ובגלל שהאדם גורש מגן עדן, אותה יצירה לעולם הבא נלקחה ממנו. והיא הייתה צריכה לחזור אליו, מתי? בקבלת התורה. כמו שאנחנו מברכים, ונתנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, היינו צריכים לקבל עם התורה את חיי עולם. היינו צריכים לחזור למצב של האדם הראשון לפני החטא. היינו צריכים להיות במקום שאנחנו חיים לעולם. את היוד של העולם הבא היינו צריכים לקבל בי"ז בתמוז. בסיום קבלת התורה, בקבלת הלוחות, היינו צריכים להיות בדרגה הזאת. ואז ממילא, זה היה צריך להיות ראש השנה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. זו הייתה התוכנית של בורא עולם. שנקבל ביום הזה, שזה יהיה יום ראש השנה בי"ז בתמוז. ואז הם עשו את העגל, ולא נגמרה קבלת התורה. לא נגמר, זה היום תחילת מעשיך, הזיכרון ליום ראשון. כאן אם היה נברא האדם מחדש, זה היה צריך להיות ראש השנה. שמעת אילן? ראש השנה היה צריך להיות בי"ז בתמוז. בסיום קבלת התורה. טוב, אז כאן מתחיל סדר העולם. ב-17 בתמוז זה היה צריך להיות חג גדול, עשו את העגל, וזה התבטל. אתם יודעים, זה היה בשנה הראשונה ליציאת מצרים. בשנה השנייה, ששלחו את המרגלים למסור לעם ישראל את האמת, כמו שאמרו יהושע וכלב, טובה הארץ מאוד מאוד. ככה עם ישראל היו צריכים, המרגלים היו צריכים לתת לנו את הארץ כמו שצריך. עם ישראל היו צריכים לקבל את התשוקה, את התפיסה, שזה המקום שאנחנו צריכים להיות בו. פה אנחנו צריכים לקבל, לקיים את התורה, פה בארץ ישראל. הארץ טובה מאוד מאוד, פה היינו צריכים להיות. עד שלא נבחרה ארץ ישראל, כל הארצות הן היו בגדר שהיינו יכולים להיות כשרות. אחרי שנבחרה ארץ ישראל, שהקדוש ברוך הוא בחר בה, הנה השם אלוהיך בה, מראשית שנה ועד אחרית שנה, ארץ ישראל נהייתה המקום היחידי שעם ישראל יכול לקיים בו את התורה. כל מקום אחר, ארץ ישראל, יש לה קדושת המקום וקדושת הקרקע. זה, עם ישראל צריך פה לשים את הזרעים שלו, עם ישראל פה צריך, הקדושת המקום היא פה, קדושת הקרקע היא פה. וזה המקום שצריך לצאת את הפירות. עכשיו, אם היינו זוכים בתשעה באב ולא היינו שומעים למרגלים, המרגלים היו מסדרים את זה בצורה טובה, והיינו מקבלים את ארץ ישראל,
המהר"ל מבאר שהמרגלים גרמו שדור יוצא מצרים לא נכנסים לארץ. שתבין, יציאת מצרים הייתה בשביל שניכנס לארץ. אותו דור שיצא ממצרים לא נכנס לארץ. כן, אתם יודעים, יכול להיות עם ישראל, לא יכול להיות עם ישראל בלי יציאת מצרים. לא יכול להיות עם ישראל בלי יציאת מצרים. אנחנו יוצא מצרים, אנחנו כל ערב פסח אנחנו אומרים, חייב אדם בכל דור ודור, להרגיש כאילו בעצמו יוצא ממצרים. הוא באמת יוצא, אנחנו יוצא מצרים. עברים, למה אנחנו נקראים עברים? על שם שעברו ים. זה עצם שמנו, בלי יציאת מצרים, אין לעם ישראל שום זכות קיום. אנחנו, ההתחלה שלנו, הלידה שלנו הייתה ביציאת מצרים. בלי יציאת מצרים אין לידה. אבל הכניסה לארץ זה דבר אחר. את זה אפשר לקחת מאיתנו. אם אנחנו מתנהגים טוב, זוכים לארץ ישראל. אם אנחנו לא מתנהגים טוב, לא זוכים לארץ ישראל. היום מוציאים סרטונים על בורא עולם. סרטונים על בורא עולם. היום אנחנו, יש לנו זכות לקבל את הארץ? יש לנו אפשרות להיכנס לארץ? מגיע לנו להיכנס לארץ? לא כתוב שם בסרטון הארץ טובה מאוד מאוד, לא כתוב. אתם יודעים, פינוי גוש קטיף, בתשעה באב היה פינוי גוש קטיף. אתם יודעים את זה. כתוב במדרש באיכה, שאנחנו קוראים איכה, בגילת איכה, כתוב הפסיקה הראשונה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות בארץ ישראל, דע, שלא החזיקו בתורה, לא החזיקו בתורה, שנאמר על מה עבדה הארץ, על עוזבה מתורתי. תגידו לי, בגוש קטיף לא תלשו אנשים מהבתים שלהם? לא נתלשו עיירות בארץ ישראל בגוש קטיף? אנשים מהקבר הוציאו אותם. אם ראית עיירות נתלשות בארץ ישראל. ארץ ישראל לא קונים אותה בככה שאנחנו פה. אם אנחנו לא, אין לנו תשוקה אליה, אם אנחנו לא נכנסים אליה כמו שצריך, אם אנחנו לא מקיימים את התורה פה כמו שצריך, אז היא מקיאה אותנו. כמה אנשים היום בחול, באמריקה? כמה יש? אתם יודעים כמה יש ישראלים שם? עשרות אלפים, אם לא יותר. אפילו 100,000, אפילו 200,000. ישראלים, יהודים, שהיו בארץ, נולדו בארץ, והארץ הקיאה אותם. הארץ הקיאה אותם. אלמלא חטא המרגלים, היינו זוכים להיכנס לארץ. בתשעה באב, יציאת מצרים לא נגמרה כראוי. אתם יודעים, בתשעה באב הייתה צריכה להיגמר יציאת מצרים. בזה שלא נכנסנו לארץ, עד בתשעה באב, היא לא סגרה לנו את יציאת מצרים כמו שצריך. אתם יודעים, הרמב"ן, עכשיו אני הולך להגיד לכם דברים שלא שמע אוזן ולא ראתה עין. זה רק הרמו שפירא יכול להגיד דברים כאלה. אבל זה טוב לשמוע את האמת. טוב לשמוע את האמת. אומר הרמב"ן בפרשת כי תבוא, בסוף הצח כללות שם, הכללה האחרונה, האחרונה. אתם יודעים, איך הכללות עובדות? פרשת בחוקותיי, הם היו כנגד בית ראשון. פרשת כי תבוא, הם כנגד בית שני. ואומר אומר הרמב"ן שככל שהכללות יותר מתקדמות, הן יותר נהיות יותר חמורות. והכללה האחרונה, אתם יודעים, אין יום מאז שנכנס בית המקדש, וזה בית שני, אין יום שקללתו, אין יום שקללתו מרובה מחברו. היום הקודם היה טוב לעומת היום הבא. תראו מה הוא כותב פה הרמב"ן. הוא אומר, כתוב שמה, כתוב, וישיבך השם למצרים באוניות. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, את מצרים יותר אתם לא תראו. מה כתוב בכללה האחרונה? וישיבך השם למצרים באוניות.
ונמכרתם שם לעבדים ושפחות מרצון. מרצון. פעם היינו עבדים במצרים באונס, שאיבדו אותנו. עכשיו נגיע למצב שאנחנו נלך לשם באוניות ונמכר שם לעבדים ושפחות ברצון, ואין קונה. ואין קונה. וואי. היינו צריכים לצאת לחירות ממצרים. שיציאנו מצרים, יצאנו לחירות עולם. עכשיו מחזירים אותנו למצרים באוניות, ברצון ואין קונה. כנגד ויוצא את עמו ישראל לחירות, משיבים אותנו שם בשבי. מה זה שבי? מה זה שבי? זאת המכה האחרונה שאנחנו כיוצא מצרים, עד כדי כך שניפול ונרד, ויחזירו אותנו לשם להיות עבדים ושפחות מרצון. מרצון. אתם יודעים, כלל ישראל יצא ממצרים, אבל אין לו מקום. כי הוא לא נכנס לארץ ישראל. אז אין לו מקום. אתם יודעים, אין לך דבר שאין לו מקום. ואם אין לך מקום, אתה יכול להגיע להידרדרות, להגיע להיות עבד במצרים, לחזור למצרים. מרצון. ואין קונה. זה תשעה באב, זה תשעה באב. היה צריך להיות חג גדול, אם היינו מקבלים טובה ארץ מאוד מאוד, יציאת מצרים הייתה נגמרת על הצד הטוב ביותר. על הצד הטוב ביותר. כתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. את מה הוא עשה? טוב זה אדם. טובה ארץ מאוד מאוד לעולם הזה ולעולם הבא. כי הקדוש ברוך הוא יצר את האדם בשתי יצירות. יצירה אחת לעולם הזה ויצירה אחת לעולם הבא. כי לא מובן. למה כתוב פעמיים מאוד? מאוד מאוד. למה כתוב מאוד מאוד? כשאתה אומר מאוד זה מספיק. זה כבר מעריך. למה אתה צריך להגיד עוד פעם מאוד? אלא מאוד זה הכוונה שאם המקום היה מצטרף ליציאת מצרים, שהיינו זוכים להיכנס לארץ, אז היינו זוכים להגיע לדרגה של העולם הבא בחזרה. וכלב ויהושע פירש את זה נכון, מאוד מאוד, טוב הארץ מאוד מאוד. אתם יודעים, יום כיפור, עיקרו של יום כיפור מהו? זה היובל. שכל אחד חוזר למקומו. יום כיפור זה יום סליחה וכפרה. עיקר הכפרה היא, זה השחרור מעבדות. אנחנו עבדים, אתם יודעים של מי? אה? כתוב בליקוטי מוהר"ן שלאדם יש שבעה רועים שהם נותנים לו שפע של קדושה, זה הצדיקים, שהם נותנים לו הערה לחזור בתשובה, הערה להתחזק, הערה לעבוד את הקדוש ברוך הוא מבחינת כבוד שאני מכבד אותו. להערה כזאת הצדיקים מביאים אותך, שבעה רועים קוראים לזה. משה ראה מאמנה, שאתה לומד את משה רבנו, אתה מקבל הערה של קדושה חזקה. אומר הליקוטי מוהר"ן שכנגד שבעה רועים שמביאים אותך לעבודת השם, כנגדם יש שבעה רועים של הסיטרא אחרא, שהם הזה פנים של הדור, שגם הם שולטים עליך. ואם אתה לא תיעז פנים להתגבר כנגדם, אתה נכנס בשליטה שלהם. ואתה משתעבד להם. אתם רואים, יש הרבה אנשים שחוזרים בתשובה, אבל הם עדיין גרים בפתח תקווה. חיים בתוך האנשים החילונים שהם גרו שם, חיים בתוך התרבות עדיין, הוא שומר שבת, אבל הוא לא מתקדם. ואז מה קורה? שבעה רועים האחרים תופסים אותו, ואז הוא נשאר משועבד. הלו חביבי, אתה חזרת בתשובה, אתה צריך להתקדם. אתה צריך להתקדם, אתה לא יכול להישאר ככה, כי אם אתה נשאר ככה, אתה נשאר משועבד, אתה נשאר בגלות. אתם יודעים, מה זה עבירה? עבירה, מה זה עבירה? התורה קוראת לה עבירה איסורים. מה זה איסור? אסור לעשות ככה. למה? כי אם אתה עושה את זה, אתה נהיה אסור, אתה נהיה כבול אצל הסטרא אחרא. אתה נהיה אסור ביד הקליפה.
אתה נהיה משועבד לקליפה, אתה נהיה עבד לקליפה. זה נקרא עבירה, זה איסור. זה איסור, זה אוסר אותך, זה הופך אותך להיות עבדים, עבד למשהו אחר. עבד ושפחה למשהו אחר, זה אוסר אותך להיות כבול. אלה שעוד לא חזרו בתשובה שלמה, הם כבולים, כבולים. אחד שהוא מעשן, אתה אומר לו, תפסיק לעשן, הוא אומר לך. הוא אסור, אסור, הוא אסור. הוא לא יכול להפסיק לעשן. הוא לא מכיר מציאות אחרת. אני אסור בעד הסיגריה. היי, אתה מתחיל לשמור שבת ובשבת אתה לא מעשן, מה קרה? לא, תשמע, בשבת זה בחינה אחרת של... בשבת אתה כבר לא אסור. זה העניין של העבירות, להיות שבויים אצל אדון אחר. עכשיו תראו איזה יופי. אז אנחנו נעשים עבדים ואין לנו אפשרות לצאת. בורא עולם פתח לנו את התשובה. פתח לנו תשובה. ביום תשעה באב היה צריך להיות יום כיפור. אם אנחנו שובים במאסר אצל מישהו אחר, אנחנו קובעים על עצמנו אדון. כפרת יום כיפור זה היובל. היובל, עבדים היו משתחררים ביובל. יום הכיפור משחרר אותנו מהאיסורים שלנו, מהשעבוד שלנו, מהכבל שלנו ליצר הרע. אין לנו איסורים יותר. תראו מה זה מעלה של יום כיפור. אילו היינו זוכים, היינו קונים את המקום האמיתי שלנו. היובל היה מחזיר אותנו, המקום הזה הוא היה חלק מעצמנו. איך כתוב שם, תשובו איש אל אחוזתו ואל איש אל משפחתו. היינו זוכים למקום. זה העניין של יום הכיפורים. איך כתוב שם, פתח חרצובות רשע. תפתח את המאסר. שהיה יובל לעם ישראל, זה היה שנת ה-50, אתם יודעים, זה מקביל ליום שקיבלנו תורה. יום, לקבל תורה, 49, תספרו 49 יום. ביום ה-50 קבלו תורה. היובל מקביל. איך כתוב? ולכן ביום הכיפורים חזרנו לקבל את התורה. לוחות שניים. כי זה מקביל למתן תורה. כי יום כיפורים זה יובל. ויובל אנחנו סופרים, כמו שסופרים שבע שבתות עם מותי הנה, כך סופרים, והיו לך שבע שבתות שנים, 49 שנה, ועברתם שופר בעת ובראה בחודש שביעי ביום הכיפורים, תעבור בכל ארציכם, וקידשתם בשנת ה-50, יובל תהיה לכם, ושבתם אל איש אחוזתו, ואיש המשפחתו תשובו. וואי וואי. זה יום כיפור, וזה היינו צריכים לקבל בתשבב. היינו קבלים קדושת יובל, מסחררים מכל הכבלים של האיסורים, מקבלים תורה, נכנסים לארץ, מקבלים את המקום. כנגד זה 5 חורבנות היה. אם היינו זוכים, אין לך דבר שאין לו מקום. אבל מפני חטאינו גלינו לארצנו. מארצנו. היום גורסים לארצנו. איזה גלות. 3 שבועות, יומיים לפני תשעה באב, מלחמת אחים. זה רב מדבר על זה, והוא מדבר על זה, והוא מדבר על זה. זה מוציא סרטון, זה מוציא זה, זה מוציא זה. עכשיו אתם מבינים איפה שאנחנו מתיישבים זורקים אותנו? איפה שאנחנו מתיישבים זורקים אותנו? אחד הדברים שכתוב בסנהדרין, כתוב שם, יש אומרים מעיר לעיר, כתוב שם. נו, אלה שצריכים לשמור לנו לגבולות, מה? אשר הגבול ינסובו מעיר לעיר. ש...
ככל שאנחנו יותר נמכרים לעבדים ולשפחות, כך יותר בועטים בנו. כך יותר בועטים בנו. מה? כן, אבל אנחנו מכניסים אותו אצלנו. אנחנו משתעבדים אליו ברצון. ככה כתוב בהקללה האחרונה. ושב יוסיף את היותם באוניות למצרים. ונמכרתם שם לעבדים ושפחות ואין קונה. מרצון אתה חוזר למצרים. יצאת ממצרים. לאן אתה הולך? אז זה דווקא, וזה קורה עוד במקומות שאנחנו מחשיבים אותם, כאילו מקומות בטוחים. חוזרים לדברי הרמב״ם, יש ימים לפתחי התשובה, ימים של התעניות והעצומות הם פתח לתשובה. אנחנו ממשיכים את מעשי אבותינו, אנחנו ממשיכים לעקור את עצמנו יותר ויותר מהמקום האמיתי שלנו. ואנחנו נמכרים לעבדים לשפחות ואין קונה, אנחנו ממשיכים את אותם מעשים שעשו אבותינו, ולכן הגענו לצרות האלה. אומר הרמב״ם, בזיכרון של הצומות האלה, נשוב להטיב. תענית אישה באב זה זיכרון למעשינו הרעים. ואם בצד מסוים אנחנו מצרפים את עצמנו לקדושת יובל, אז אנחנו, לכן כל מי שאוכל ושותה ביום תשע באב, כאילו אוכל ושותה ביום כיפור. כי יום כיפור זה אמור להיות תשובה. אם אתה תבכה בתשעה באב, זה ייחשב לך כאילו אתה נמצא עכשיו בזמן של תשובה ביום הכיפור. לכן זה נקרא מועד, דרך אגב. זה מועד של חורבן, אבל זה נקרא מועד. בגלל תשעה באב, אז כבר יום הכיפורים, יש חומר מסוים בתשעה באב, לכן הוא צריך להיות כמו יום הכיפורים. חמש תעניות. אתם יודעים, בחז"ל לא ביארו לנו מה זה יובל. איך נראית שנת יובל? שנה שלמה של יום כיפור. אתם יודעים מה זה שנה שלמה של יום כיפור? קדושת יובל. קדושה של יובל זה שנה שלמה, שכל אחד שב אל עצמו, אין לו שום מאסר, הוא לא קשור. דע לך, עיקר החורבן שלך שאתה אסור בכל מיני דברים שאתה קשור לסטרה. פה העבודה שלנו נמצא. פה העבודה. אתם יודעים, ניקוטי המהר"ן כותב שהצדיק הוא מוריד לך הרבה שפע. מוחין, נותן לך פנים, מאיר לך פנים. ואם אתה לא תדאג שהפנים ייכנסו אליך, לגוף שלך, אתה תחזור בגלגול. ואם אחד הוא לא הוליד בנים, צריך יבמה. שהיבמה היא תהיה עם אח שלך, והיא תביא את הנשמה שלך שתחזור בגלגול להשלים את הפנים. ואם האח לא רוצה לעשות את זה, היא יורקת לו בפנים. אתה לא רצית שהאח שלך יבוא ויחזור, יחזיר לו את הפנים, אז אתה, אני יורק אותך בפנים. כי אתה בעצמך, אתה צריך להשלים את התיקון שלך. אף אחד אחר לא יכול לעשות את זה. הצדיק יכול לעזור, אבל אתה צריך להשלים את הפנים שלך. ואיך אתה משלים את הפנים? שבעה רואים. שבעה רואים, הם מורידים לך פנים. ואם אתה שומע בקולם ואתה עושה את מה שהם אומרים לך, אז כל הגוף שלך נהיה עובד את הקדוש ברוך הוא. אפילו הרגליים, אפילו רגליים שלוקחות את האדם לעבירה, בגלל שיש להם, יש לו שמירה, והוא אז פנים, מה זה אז? הוא אז נגל המליגים עליו, הוא עושה את העבודה, הוא שומע על השבעה הרועים האמיתיים. תן לכם דוגמה, תן לכם דוגמה. אתה חזרת בתשובה. אתם יודעים, יש איזו קהילה אחת, אני לא רוצה להגיד את השם שלו לשון הרע, שיש להם מנהיג שהוא עשיר. והעשיר הזה, יש לו שלוחות בכל העולם. הוא עשיר עשיר. עכשיו, הוא, אני מקווה שזה לא הוא, אבל החבר'ה שהוא נמצא איתם, פתחו עיתון. עיתון לקהילה. והעיתון הזה, בשביל, אתם יודעים מה זה עיתון? עיתון זה שליטה.
אם אתה קורא עיתון, אתה משתעבד למה שהבן אדם אמר, אתה משועבד. עכשיו הוא הוציא עיתון, ואז הוא כותב שם על הקהילה, ועל מה עושים, ועל עניינים, ועלייה מחול, וכל הדברים, ויפה מאוד. דברי תורה, הכל טוב ויפה. אבל מה בעיתון הזה? יש שם בנות. יש שם בחורות. רואים ידיים. רואים רגליים. מה הולך פה? עכשיו, איפה מכניסים את העיתון הזה? לתוך בית כנסת. ואז באים עמך ישראל לבית כנסת, בערב שבת, וקוראים בעיתון, בבית כנסת. אתם הייתם מוכנים שבבית כנסת שלכם ייכנס דבר כזה? אה? מישהו היה מוכן? אה? אף אחד לא היה מוכן. אז למה זה קורה? אתם יודעים למה? כי האנשים משועבדים למצרים. האנשים משועבים לשבעה רועים של הסטרא אחרא, שהם הזה פנים והם משפיעים על כולם. תעשו ככה, תעשו ככה, תלכו כמו רועים, כמו צאן, תלכו ככה, ככה. זה החורבן. שאתה נמצא אסור! ואתה לא יכול להשתחרר, כי מחליטים לך מה להגיד ומה לעשות ומה להחליט. זה חורבן, זה תשעה באב, זה תשעה באב, זה. זה תשעה באב, שאתה נמצא בתוך חורבן, ואתה חי שם, ואתה נושם שם. כתוב שם בליקודי מוהר"ן משהו חזק. כתוב שם שצדיק, הוא צריך להתעסק עם עשירים. עכשיו, עשירים נותנים לך כסף, אתה יודע איך זה. השיר נותן לך כסף, הוא רוצה, אתה יודע, תתנהג איך שהוא רוצה שתתנהג. והצדיק עכשיו צריך לעשות עבודה שלהגיד לו, תשמע, הכסף שלך שנתת לי, זה ילך לתורה, אבל אני אקבע לה איך זה ילך, לא אתה. וצריך לעשות את זה בתורה, אתה יודע, חכמה. אבל לא לתת להם ביד את ההרגשה, הנה אתה צודק. לא לתת להם את ההרגשה הזאת. מכבדים אותך, הכל טוב ויפה, אבל אל תיתן להם את ההרגשה שהוא צודק עכשיו, הוא נהיה המנהל. הלו, אתה לא המנהל, בורא עולם הוא המנהל. זה לצאת מהמאסר. זה לצאת מהמאסר. זה שיבת הרועים. אם אתה תהיה חזק בזה, אתה תצליח. הרגליים שלך יהיו נקיות, הרגליים שלך ירוצו לבית המדרש. תדעו לכם, החורבן זה רק בשביל ללמד אותנו שאנחנו צריכים לחבר את עצמנו לדרכי התשובה. אבל תשובה אמיתית, לא תשובה של בלה. תשובה אמיתית, נתחבר. תראו את הרב מוצפים, תראו את הרב מוצפים. יש לו פה שיעור במוסאי אוף, שנים, ראשון, שני וחמישי. אני 15 שנה מכיר את השיעור הזה פה. אולי הוא כבר היה לפני. כמה באים אנשים? אה? מלא, לא? מלא. ובארץ רואים אותו אחרי זה בשיעורים, רואים אותו אלפים. ערב פסח, שיעור אחד שלו, ראו אותו 25,000. ערב פסח. עכשיו, אתה רואה אנשים, לא עכשיו, אתה יודע, חרדים, אתה יודע, כובעים, חליפות, אתה רואה עמך ישראל, בלמטים, צדיקים, באים יושבים, רואים שיעור. אז מה תגיד? שמע, אבל הם לא, אבל באמת מתחזקים, אתה יודע, הם לא נהיים, אתה יודע, אברכים בכוללים בזה. אבל מה פתאום, אחי? תדע לך, הוא בנה קהילה של אלפי אנשים ששומעים את לקחו. שומעים את לקחו. וששומעים את לקחו באמת, אז הם לא עושים טעויות אחר כך. למרות שהם לא נראים עכשיו אברכים, אבל העירת שמיים שלהם נמצאת. תשאל אותם ביום חמישי לאן הם הולכים, הם הולכים לרב. העירת שמיים נמצאת, נשארת. זה עבודת השם. זה עבודת השם. לשמוע לצדיקים,
ולא להתרגש מהמליגים. אלה כל אלה שהם בפוליטיקה היום, שמדברים נגד הבורא עולם, נגד התורה, נגד אלה שהם עבדי השם, אלה מסכנים, הם בכלל לא יודעים איפה הם חיים. הם לא חיים בכלל במציאות. עליהם אני לא בוכה. אני בוכה על עם ישראל האחרים, שהם נשועבדים להם, והם נמצאים בתוך בית כנסת עם עיתון כזה, ומכניסים את העיתון לבית כנסת, ונופלים, ונופלים. למה? כי הם משועבדים, משועבדים. הם אסורים, לכן יש שעה באב לבכות, לבכות על זה. היה צריך להיות יום כיפור. באלף אילול היה צריך להיות סוכות. בתשרי היה צריך להיות שמחת תורה. ככה החגים היו צריכים להיות. אמר רבי לוי, רצה הקדוש ברוך הוא לתת בכל חודש בקיץ חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז ראש השנה היה צריך להיות. הסברנו את זה מקודם, מי שלא היה הפסיד. באב היה צריך להיות יום כיפור, בתשעה באב. ובאלול היה צריך להיות סוכות, אבל זה, לכן, אתם יודעים, אתן לכם משהו שהגמרא אומרת, מה זה שנת יובל? תראו מה זה. אתם יודעים, בעולם הבא, מה הצדיקים עושים? בעולם הבא, מה הצדיקים עושים? יושבים ועטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. זה בחינה של ויצר את האדם לעולם הבא, נכון? שתי יצירות. על העולם הזה לעולם הבא. בגן עדן זה היה בחינה של עולם הבא, סילקו אותו מגן עדן. עכשיו זה רק בעולם הבא, אתה יושב ועטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. כתוב על העבדים ביובל, העבדים שהיו משתחררים ביובל, היו נשארים בבית המקדש, לא היו חוזרים הביתה, היו נשארים בבית המקדש כמה זמן, אומרת הגמרא, והיו יושבים ועטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. עבדים, ביובל, נהנים מזיו השכינה. דעו לכם, אנחנו עם ישראל צריכים לכוון גבוה. לא לכוון פה על שטויות. לא לכוון פה על העולם הזה. צריך לכוון גבוה, גבוה. תכוון גבוה, אתה הולך לקבל אורות של פנים, אורות מקיפים, הולך להיכנס לך צלמים של משה רבנו, רוצים להכניס לך דברים של עולם הבא, מצויות של עולם הבא, אתה אמור לי לחיות. מה אתה מתעסק? ברגליים? בידיים? מה אתה מתעסק? בגוף? לכן אני כותב, מורן כותב, צריך הרבה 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 לרחם על הבשר של האדם. האדם צריך לרחם על בשרו הרבה. צריך להבין מה הוא מסביר פה. אבל הוא מתכוון שתראה לגוף שלך מה זה רוחניות. כמה שתגיע לגוף שלך רוחניות, הגוף שלך לאט לאט יתעלה גם. הוא יהיה זך גם. לאט לאט, זה עבודה. אבל תראה לו, תכניס לו רוחניות מהמוח, זה ייכנס ללב, תעביר את הלב, וזה יורד למטה. אתה דוחף את זה למטה, זה מגיע לגוף. ואז אתה נהנה משבת, אתה נהנה מהחגים. אתה נהנה מסעודת מצווה, מראש חודש, זה שם החיות שלך נמצאת שם. הקדוש ברוך הוא יעזן ובא כבוד שמו, שיהיה לכולם צום קל והרבה תשובה. לא יהיה צום, יבנה בעזרת השם. וניכנס לשבועות האחרים עם אור גדול בעזרת השם. אילן, מה עם הבטריות? אילן, מה עם הבטריות? לא יודע.